הייתה קהילה יהודית מאוד גדולה, חשובה, והיה שם הרבה תלמידי חכמים וצדיקים גדולים בקרקוב שבפולין. והחבר'ה קדישה של קרקוב היו רושמים מאורעות מיוחדים שהיה קורה בקהילה שלהם. הובא שם סיפור מופלא מאוד שנקרא יוסלה קמצן קדוש. יוסלה היה אדם מאוד עמיד בקהילה של קרקוב, וזה היה לפני 300 שנה. הוא היה אדם מאוד עמיד, אבל עם כל זה שהוא היה אדם אדיב, בעל מידות טובות, היה מתנהג בדרך ארץ לכל אדם, עם כל זה היה קמצן גדול מאוד, ולא היה מוכן לתת כל ימי חייו אפילו פרוטה אחת לצדקה. כמובן שדבר זה עורר כעס והקפדה מצד כל אנשי הקהילה על יוסלה. אחרי, כמו כל אדם, הגיע יום פקודתו ויוסלה נפטר. יהודי קרקוב מרוב הכעס על יוסלה לא רצו אפילו לקבור אותו. יוסלה בחיים העולם לא נתן אפילו פרוטה אחת לצדקה, לא רצו לקבור אותו. אחרי יומיים שיוסלה היה מונח בביזיון, הרב של קרקוב פסק שאומנם מובן הכעס של יהודי קרקוב, אבל אנחנו צריכים לעשות את המצווה שלנו, והמצווה שלנו זה לקבור יהודי. והקדוש ברוך הוא יש דין ויש דיין. ואכן קברו את יוסלה אחרי יומיים. באותו שבוע שנפטר יוסלה, ביום חמישי, מובא שם בסיפור של החבר'ה קדישה של קרקוב, שהגיעו הרבה עניים בקרקוב לרב וביקשו ממנו עזרה לשבת. בהתחלה הרב כהרגלו בקודש היה לו קופה מיוחדת לזה, נתן, אבל לפתע רואה הרב שזה מתרבה יותר ויותר וזה לא מאוד יוצא דופן. זה מעולם לא היה עד כדי כך שעניים באו לבקש ממנו. שאל אותם הרב של קרקוב, מדוע? מדוע אתם, מה הסיבה שאתם עכשיו באים אליי ולא באתם אליי בשבוע שעבר ולפני שבועיים ויותר? אמרו לו, אני עם כל שבוע קצב, החנווני, כל אחד מהאחראים על המוכרי המזונות בקרקוב, היו נותנים לנו את מה שאנחנו צריכים לשבת. השבת, השבוע הזה הם לא נותנים לנו. קרא להם הרב של קרקוב ושאל אותם, מדוע שיניתם את הסדר הרגיל, את המנהג הרגיל שלכם? אמרו לו, כל אלה שמוכרים אוכל בקרקוב, אמרו לו, עכשיו אנחנו יכולים לגלות לרב, היינו מושבעים ועומדים, שיוסלה עשרות שנים החזיק את כל עניי קרקוב, אבל הוא השביע אותנו שאסור לנו בשום פנים ואופן לגלות את זה בחייו. עכשיו שיוסלה כבר נפטר, מותר לנו לגלות את זה. כמובן שרעש גדול היה בקרקוב, זעזוע גדול מאוד, היה להם צער מאוד גדול על כל היחס שלהם ליוסלה, גם בחייו, גם בפטירתו, ולכן החליטו, הרב גזר בשבת בבוקר, גזר שכל קרקוב, כל יהודי קרקוב ביום ראשון התענו, קיבלו על עצמם יום תענית כדי לחפר על היחס שהם התייחסו ליוסלה. כל יהודי קרקוב קיבלו עליהם, באהבה ובשמחה קיבלו עליהם, כי היה להם צער וחרטה מאוד גדולה. ביום ראשון בבוקר, השכם בבוקר בתפילה, הגיע הרב של קרקוב והכריז, אנחנו לא מתענים היום, בוטל הצום. כמובן שאלו אותו, מדוע? מדוע בוטל הצום? אמר להם הרב של קרקוב, הלילה יוסלה בא אליי בחלום, וביקש ממני שאנחנו לא נתענה. ומדוע שלא נתענה? אומר יוסלה, אמר לי ככה יוסלה, יוסלה אמר לי, הרי אתם, הקדוש ברוך הוא קיים את רצוני, ורצוני הרב יעשה, ואני ביקשתי שאתם תבזו אותי, זו הייתה התפילה שלי, זה כל הרצון שלי היה, לכן אתם לא אשמים, כי הקדוש ברוך הוא קיים בי, רצוני הרב יעשה, הוא קיבל את התפילות שלי, אין אתם אשמים בכלום, אין עליכם שום הקפדה, אמר לו יוסלה, ואתם יכולים לאכול לחמכם בשמחה, כמו בכל יום, אין שום טענה ושום הקפדה לכם. אז שמע את זה הרב של קרקוב, אז שאל את יוסלה, יוסלה תגיד לי, תספר לי איפה אתה בשמיים ואיך זה בגן עדן. אמר לו יוסלה, אני נמצא עם הצדיקים הכי גדולים, עם האבות הקדושים בגן עדן. לספר לך מה זה התענוג של גן עדן, אני לא יכול לספר לך, כי אדם בעולם הזה לא יכול להבין את המהות של התענוג של גן עדן. זה כל כך שונה מכל מה שאנחנו מכירים, שזה בכלל אין מילים ואין דרך להסביר את זה. אבל אמר לו יוסלה, תדע לך, אני נמצא במקום מאוד טוב, אבל כשמגיע יום חמישי בלילה, אני מרגיש נקודה קטנה חסרה לי. אמר לו, מה חסר לך? אמר לו, חסר לי ללכת לשים מעטפות של כסף מתחת לדלתות של העניים. ככה אמר לו יוסלה לרב של קרקוב.
הסיפור הזה מלמד אותנו כמובן על נשמה כל כך גדולה וצדיקה וקדושה, שכל חייו קיבל ביזיונות כדי לקיים את המצווה הזאת באמת לשם שמיים, בלב נקי לקדוש ברוך הוא. אבל עוד נקודה אנחנו לומדים. יוסל אומר, אני נמצא בגן עדן במקום הכי טוב, אני נמצא עם הצדיקים הכי גדולים, עם האבות הקדושים. אבל חסר לי המצווה של מתן בסתר. מזה אנחנו לומדים שכשיהודי, כל מצווה שאדם עושה בעולם הזה, אין שיעור לגודלה ולערכה ולחשיבותה. וכשאנחנו לעתיד לבוא, אחרי 120 שנה, שכולנו בעזרת השם, כל עם ישראל, נגיע לגן עדן, אז אנחנו נראה מה זה מצווה בעולם הזה. שכל מצווה, כל תנועה שאדם עושה בעולם הזה לכבוד הקדוש ברוך הוא, אין לשאר את גודלה ואת ערכה. על כל פנים עכשיו, נתפוס את זה בשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.